שלום לכולם ולכולן, בוקר טוב, ערב טוב, ולא משנה מתי אתם צופים במפגשונית הזו, שיילחמו לכולנו כמה שיותר טוב וכמה שיותר מהר. לי קוראים שי צבן, לא נפגשנו הרבה זמן, כי אני לא באמת מרצה. מה אני? אני תומך, תומך נחמד. במפגש תמך מספר 2 בקורס מבוא למערכות מידע וניהול נתונים, כאן, במרכז האקדמי פרס, בואו להתאהב בקריירה. אנחנו בחוק למשאבי אנוש ואנחנו רוצים לייצר הבנה מלאה. של מושגי היסוד בתהליך, נקרא לזה, התנועה. הריקוד הזה בנתונים, במערכות מידע ארגוניות. חשוב לי לפני הכל לבוא ולהגיד לכם שאין לכם מה לחשוש מהיובש המסוים שנלווה למפגש הקודם וגם למפגש הזה. מה שאנחנו יוצרים בשני המפגשים הללו וגם בפרקים הראשונים בסילה, ארבעה פרקים ראשונים, סוטוספיק, so זה בעצם סוג של משפך שיותר חשוב להבין בו. איך נוצר ומתנהג המידע הארגוני בשלבים השונים של קבלת ההחלטות, וקצת פחות ההקשר הפרקטי, למרות שמדברים גם עליו. את מבינה, גברת דרינקס? אנחנו בעצם אומרים, בהרבה מקרים אתה יכול לבוא ולהגיד, שי, כן אחמד, אני מבין TPS, מבין MIS, מבין זה, אבל איפה התכלס, אחי? אז אנחנו באים ואומרים, המסגרת המאוד כללית, האמורפית הזו, היא בעצם אומרת, תראה, ברגע שאתה מבין, שקודם צריך ליצור את המידע בארגון, וזה בעצם הקונטקסט של ה-TPS, תכף נציג גם במחברת, בסדר? וזה הקונטקסט של ה-TPS, אתה צריך ליצור אותו. מידע לא נוצר בחלל ריק, אתה צריך גם לעבד אותו למטרה ניהולית שאתה מגדיר, תלוי מה אתה רוצה, ואתה גם מבין. שמנהלים בכירים לא רוצים לעבוד רק לפי מידע פנימי ודוחות, משעממים, הם רוצים מידע דינמי, מהיר, זמין ומשולב. אז אתה הבנת את הקונספט הבסיסי של TPS, ייצור מידע, MIS, ניתוח דוחות ניהוליים בסיסיים ו-ESS לניהול אסטרטגי ולקבלת החלטות ברמת כלל החברה. אל תדאגו, כי הדיבור המאוד באוויר הזה הולך לשקוע לנו הישר לתוך המחברת, ואולי גם עם תרגול רלוונטי, אבל אסור להילחץ, וראיתי פשוט שזה קרה בקבוצות הקודמות, אז אני מנסה ככה להיות בנועם ולהגיד, אסור להילחץ מההבנה הטרמינולוגית הזאת של יואו, שי התבלבל לי, רגע, חשבתי שזה ככה וזה אחרת. אסור ללחץ הנקודתי למנוע מאיתנו להבין שבסופו של יום החלקים הללו המבואים הם חלק מאוד קטן ואו-טו-טו, כבר במפגש הבא. אנחנו עוברים מהחשיבה הכללית על איך זורם המידע בארגון לקבלת החלטות? TPS, MIS, ESS, שהוא מרגיש קצת כללי וקצת באוויר לירון ליישומים שהם הרבה יותר ספציפיים, ליישומים שקשורים ללקוחות, CRM, ליישומים שקשורים לניהול תהליכים ארגוניים בצורה ברורה ומוגדרת. ERP, וכמובן ליישומים נוספים שקשורים למסחר וכן הלאה, אז יש למה לצפות. אוקיי, ועם המבואה הנחמדה הזו, אנחנו בעצם מתחילים בסוג של חזרה, ספק העמקה, על MIS ו-ESS. למעשה, שתי יחידות הלמידה הבאות בסילה, המסומנות 3 ו-4, עוסקות בנושא הזה, ולכן אנחנו רוצים להציג אותו באופן עקרוני, כדי לאפשר לכם התקדמות נעימה ונוחה, וגם לסכם את הדברים עד כמה שאפשר, בצורה ברורה, ולהשיב להתלבטותויכטפטופצ'וב בתהליך. יופי. עכשיו, רק פאנפקט קטן, אני חייב להוציא את זה אאודר, כל אחד מתייחס ליציאות שלו בהקשר אחר. השבוע, אפל השיקה את המקבוק אר החדש עם מעבד 3 עכשיו, כולם יודעים שמקבוק אר זה המחשב הנמכר ביותר בעולם, אבל לא בארץ, והעובדה שהם השיקו את ה-M3 עם דיסק קשיח, SSD, מהיר יותר, עם מחיר שהוא נמוך יותר מה-M2 ועם זמינות בארץ שהיא כל כך מהירה, גורמת לי לרגע קטן של עושר. אז הייתי חייב לשתף. אם אתם לא פריקים של מקבוקים, תדלגו על החלק הזה בסרטון. אבל אם אתם כן, לכו למכור סקירות. יהיה לנו חלק בקורס, אגב, שיעסוק בחומרת המחשב, חלק סופר מעניין לטעמי, אולי לטעמכם לא, והוא קשור למה באמת משפיע עליי גם בחוויית משתמש כשאני בוחר אמצעים מחשוביים. אנחנו נדון בזה, נדון בביקורת נגד, נדון בפוזיציה שלי בעד. יהיה כיף, ההשקה של ה-M3 משחקת לי לידיים. בואו נתחיל. TPS, MIS, ומי שמשתעמם, קונה מקבוק בינתיים. אז הנה. אגב, למי שתוהה, זה לא אפיליישן לינק, בסדר? שלא תגידו המרצה מושחת, הוא שולח אותנו לקנות מחשבים. לא, זה לינק רגיל, לא אפיליישן, והשיעור הוא בחסות ויקטוריה בכלל. חברה למשאבי אנוש ומערכות מידע בארץ ובעולם. מי שרוצה להיות גם מפורסם ולככב במערך השיעור, יכול לשלוח לי הודעה, אני רוצה, ואולי, נגריל אותו כמותג גם. זהו, מספיק. ואנחנו אומרים כך. Hmm. במפגש הקודם, הדגש המרכזי, גם אם לא היחידי, היה מערכת TPS. זה נמצא בעמוד 13 במחברת הקורס המעודכנת. מערכת TPS היא מערכת שעיקר תפקידה הוא לבצע תיעוד, רישום, מלא, מפורט, של עסקאות או אירועים או תנועות. לכן, אגב, מערכת TPS, בשמה המלא, נקראת מערכת עיבוד תנועות. Transaction Perseizing System. אבל בתכלס, היא מערכת שמבחינתנו רושמת אירועים. עכשיו, נתנו כל מיני דוגמאות לזה. קופה רושמת בסופר, כן? רושמת את כל המוצרים ואת אמצעי התשלום וכולי. מערכת זימון תורים, צריכה לרשום כל תור, לשריין אותו וכן הלאה, ולתעד ביטולים וכל מה שקשור. מערכת עובר ושב בבנק, שרושמת כל חיוב. וכל זיכוי, למרות שיש לה עוד הרבה פונקציות נוספות בעידן הבנקאי, אבל ברעיון. הדגש ב-TPS הוא על היצירה של המידע, על התיעוד שלו, וכמובן על היבטים נלווים, כמו לשמור עליו, לבצע מעקב ובקרה שהכל בסדר וכן הלאה, אבל לא לנתח קונקרטית, לא לייצר תובנות ניהוליות. זה לא TPS. TPS אוגר ויוצר את המידע, הוא לא מנהל. במפגש הזה, אם כך, אנחנו רוצים לדבר על משהו שכבר הזכרנו, אבל נעמיק אודותיו. אנחנו רוצים לדבר על מערכות ניהוליות. שועד המערכות ניהוליות, שואלת מי דרינקס. אלו הן מערכות שמסוגלות להפיק ולספק מידע, כמה לא מפתיע, לקבלת החלטות ניהוליות, על ידי מי? מנהלים ומנהלות. ויש לנו שניים כאלו. TPS מייצר מידע, ומערכות שעוזרות לקבל החלטות בהנהלה, הן שתיים. ז'ידיל, אתם רואים את הבלונים? יש לנו מערכת MIS שמיועדת לניהול שוטף, תכף נדבר על מה זה, או נזכיר מה זה בדיוק, ומערכת ESS, שהרבה יותר קשה להמחיש אותה בגלל המורכבות והמיוחדות שלה, היא מערכת לניהול אסטרטגי, ניהול בכיר. חבר'ה, אנחנו נעמיק בסוגי המערכות. כמו שאתם אוהבים, אנחנו ניתן דוגמאות, כמו שאתם שונאים, ובעיקר, בעיקר, בעיקר, סוף כל סוף ננסה לחדד את ההבדל בין המערכות השונות. ושוב, מה אני רוצה? להבין איך המידע זורם במערכת המידע הארגונית. פחות אכפת לי שקשה לכם לדמיין איזו תוכנה זו בדיוק, כי להדגמות תוכנה עוד נגיע. אני רוצה להבין את פלואו המידע הארגוני בתור התשתית היסודית ביותר להבנת מערכות מידע בצד העסקי. ואני אומר, אמרתי את זה קודם, אבל שיהיה גם בכתב. בגסות רבה, כשאני מסתכל על הפלואו, על איך זורם המידע במערכת העסקית, הרי ש... קודם כל צריך ליצור אותו, לאסוף אותו, לרשום אותו, ו... הכינוי הכללי למערכת שמסוגלת לעשות זאת, זוהי מערכת TPS. עכשיו, קבלו קטע מצחיק, סטודנט שלי, סטודנט דווקא תותח על, אמר לי שייקה, עם כל האותיות האלה, נוח לי לזכור דווקא שהמערכת הזו היא למעשה אולי טיפשה. TPS גם מזכיר לי טיפשה. והוא אמר, למה היא טיפשה? כי היא רק רושמת. בסדר? זה כמו להיות פקיד בישיבה שלא תורם שום תובנה משל עצמו, אלא רק מסכם ומקליד את מה שהאחרים אומרים. מבחינתי זה טיפש. אמרתי לו, מצד אחד אני מבין מה אתה אומר, ואם זה עוזר לזכור, זה מצוין. אבל עדיין קצת קשה לי לקרוא למערכת הזאת טיפשה, כי אנחנו לא באמת יודעים מה קורה מאחורי הקלעים של תהליך... הרישום. הרי מערכת TPS יכולה גם לכלול, סתם, חיישן טמפרטורה, שמתעד כל שינוי בטמפרטורה, ומתזמן את זה עם המזגן כדי שהוא ישנה את התהליך. אתם מבינים? זו יכולה להיות מערכת שמתעדת כל תנועה נוירולוגית במוח שלי, ומסוגלת לתעד אותה באיזשהו פורמט שיהיה אפשר לנתח. זו יכולה להיות מערכת שיודעת לעשות הצלבה בין פרטי כרטיס האשראי שלי בתקשורת נתונים מול חברת האשראי כדי לראות אם יש לי כיסוי. אני אומר הרבה דברים ומהר, אבל אל תילחצו ממני, יקיריי. מה שאני מנסה כאן זה לא להכתיב, אלא להמחיש נקודה. TPS אומנם אוספת ורושמת מידע, שזו פעולה פשוטה, אבל בקורס הזה... אנחנו לא באמת לומדים לעומק, וכנראה לא נלמד, כי זה לא תואר טכני, מה קורה מאחורי הקלעים ועד כמה התכנות של פעולה פשוטה כזו הוא מורכב. אז הייתי חייב להגיד את זה, כי TPS היא לא באמת מטומטמת וטיפשה, פשוט יש לה תפקיד מוגדר, שהוא תפקיד של תיעוד ובקרה, יותר מאשר תפקיד של ניתוח והמלצה. כן? Okay? זה TPS. עכשיו, סבבה, שי, תיעדתי מידע, חשבוניות, קבלות, הנהלת חשבונות, זיכויים, תנועות, מה הלאה? המידע הזה ב-TPS, שזו יכולה להיות מערכת או רכיב בתוך מערכת, כי לפעמים יש מערכת משולבת שכוללת גם וגם, אז המידע הזה מעובד. שו עד המעובד, שייקה? עושים עליו כל מיני חישובים, כל מיני ניתוחים, כל מיני אנליזות, תכף נראה. אני מדבר בעל פה, אבל מה שאני אומר גם כתוב למטה. וזה מה שקורה במערכת MIS, והתפקיד שלה הוא להוציא דוחות ניהוליים שוטפים. שועד הדוחות ניהוליים שוטפים, שי? טוב, את זה קל להדגיד. דוח של רשימת או רשימת ממתינים, או מספר הממתינים, דוח שמוציא את רשימת המרצים, או את מסנלית המרצים הטובים ביותר במרכז האקדמי פרס, דוח שיודע לנתח. לפי הישגי סטודנטים. מי מבין הסטודנטים שלי, חלילה וחס לא אתם, נמצא בסכנת נשירה לאור הישגיו. דוח שיודע להציג אילו פריטי מלאי נמצאים במחסור. לא צריך לרשום את כל זה, אבל אם אתם יורדים לסוף דעתי, הכוונה הכללית היא, אני לא סתם מסתכל על המידע ומוציא רשימה מטומטמת במרכאות של נתונים גולמיים, אני מסדר. את האינפורמציה הזו בהתאם למטרה שרוצה המנהל. אם המנהל רוצה לדעת איך לקדם עובדים, אז יהיה לי עיבוד מידע שיודע לייצר ציון משוקלל לביצועים של עובד. ואם יש לי מישהו שרוצה לשקול איך לסייע ברמה הניהולית לסטודנטים שהם קצת יותר מתקשים או חווים את אתגרי התקופה, אז אני רוצה... דוח ניהולי רלוונטי שיעזור לי להתמקד באותם סטודנטים שעל פניו חווים את הקשיים או אני רוצה לגשת אליהם וכן הלאה. אז TPS אוסף את המידע, MIS נותן אינפורמציה יותר מסודרת למטרה ניהולית שהיא יותר ספציפית, ואז מה שקורה זה שאם אני משלב את המידע הזה עם מידע נוסף, אז אני יכול גם להגיע, אם אני מציג אותו בצורה מאוד מסודרת, למערכת ESS, שהיא בכלל לניהול בכיר ועקרונית עקרונית לקבלת החלטות אסטרטגיות, זו לפחות הדרך שבה אנחנו מתייחסים לזה, בסדר? עכשיו חשוב לנו להגיד... אין כאן עניין של הגדרה טכנית שבאמת עוזרת לנו לנהל מערכות מידע בארגון. יש כאן עניין של הבנה. שבסוף מידע זורם מרמת היצירה לרמת המנהל הבכיר ביותר. אם אנחנו נבין את זה עכשיו עם ההרחבה והדוגמאות, אנחנו גולדן כמו בשיר. אתם מכירים את השיר? השיר הולך כך. גולדה בראו, זר לבשר. עכשיו, למה אתה שר את זה, שי? למה אתה קרינג'? הסיבה היא שגולדן זה מהמילה זהור. כשאני אומר אתה גולדן, אני אומר, אחי, אתה במצב טוב. אתה הבנת את הדבר המרכזי, אחותי, את נמצאת במקום טוב, את גולדן, את גולדן בראון. אז נמשיך עכשיו עם פירוט לגבי MIS. אז קודם כל, MIS, ראשי תיבות, מערכת ניהולית, אתם לא באמת צריכים לדעת שזה Management Information System, אבל בינינו זה גם די הגיוני. זו מערכת שמשתמשת כמובן במידע, בכלים טכנולוגיים, כשמדברים על MIS, זו מערכת ממוחשבת כמובן, מורוב מערכות המידע בעולמנו, במיוחד הניהוליות שבהן, והיא עוזרת דרך ההבנה של מה הארגון צריך, דרך התהליך, לייצר אינפורמציה שעוזרת למנהלים לקבל החלטות שוטפות. עכשיו, אתם כיתה מאוד חמודה, אבל בדרך כלל בשלב הזה סטודנטים עוצרים אותי ואומרים לי, שי, לא הבנתי כלום, לא הבנתי מה אתה רוצה. אז נניח ששאלתם את זה, ואז אני אומר, תראו, כשחברה רוצה לקבל החלטות, לא משנה באיזה הקשר, סבבה? אילו עובדים לקדם, איך להעריך אותם, איזה מלאי להזמין, לאילו לקוחות להתקשר, דברים מן הסוג הזה. היא צריכה, החברה צריכה, להגדיר את סוג המידע הספציפי שיעזור לה לקבל את ההחלטה. אם אני רוצה לדאוג להגדיל את היקף המכירות שלי, סתם להוציא רשימה גולמית של מה מכרתי, אה... לא בטוח שזה מאוד יעיל, אבל להוציא את הפריטים הכי נמכרים ואולי הכי פחות נמכרים, עם או ללא חתכים על ימי מכירה, סניפים וכן הלאה, זה כבר סוג של מידע שאתה בא ואומר, וואלה, מידע כזה, אם החברה מאפיינת אותו כמו שצריך, יכול לעזור לה לקבל החלטה. עכשיו, חשוב לי להרגיע, בקורס הזה, מיידרינקס, אנחנו לא עוסקים ב... אפיון נתונים לשיפור החלטות. אני נותן דוגמאות כדי לחבר אתכם, אבל כל אחד ואחת מכם יכולים לחבר את זה לעולם שלהם. כל החלטה שתרצו לבצע, על כל אלמנט ספציפי בחיים שלכם כמעט, היא החלטה שדורשת איסוף מידע, כדי לקבל החלטה, וסוג המידע שאתם צריכים, ברמה מקצועית או ברמה אישית, תלוי בהחלטה שאתם רוצים לבצע. זו בדיוק הסיבה שקיים קושי לעיתים לסטודנטים וסטודנטיות להבין את ה-MIS, כי זה תיאור לסוג מערכת מי, וזה לא מערכת ספציפית. אז אם אוריה רוצה לנהל מלאי, היא תרצה מה-MIS נתוני מלאי. ואם אופיר שלן מנהלת כוח אדם, אולי תרצה מה-MIS נתונים שישקללו לה את ביצועי העובדים. ואם מי שלן רוצה לדאוג לשתייה לעובדים כל הזמן, שהם יהיו היידרייטד, אז היא צריכה דוח שיראה לה את מצבת המים המינרליים בחברה. כל פעולה, כל החלטה ניהולית, תגזור את מאפיין הדוחות הניהוליים הרלוונטיים בעבורה, ולכן העולם הזה הוא כל כך גדול אוריה, ולכן את תתקלי בו כל הזמן ובכל דבר שתעשי. נחזור למחברת האהובה, למרות שאני יותר יפה ממנה, אתם חייבים להודות באמצעות לייק like וסאבסקרייב, ואני אומר, בשונה מ-TPS, והדגשתי את זה, אבל מה אכפת לי לחפור לכם את החיים? מערכת... MIS, הדגש בה הוא כאמור לא על איסוף המידע, אלא לברור את המוץ מן התבן. מכירים את הביטוי? לא, שי, זה ביטוי של מבוגרים. לא, לברור את המוץ מן התבן זה ביטוי מדהים ומקסים, שהוא אומר מה המסקנות או מה סוגי המידע שיעזרו לנו להסיק בדבר ההחלטה הניהולית הניצבת על הפרק. עכשיו. שי, אבל מאיפה בא לה המידע הזה? אה. תודה לך על השאלה. המידע הזה מבחינתנו, כן, בעולם האמיתי יש שכלולים, אבל מערכת MIS בגסות מקבלת את הנתונים הנדרשים לה ממערכת TPS guys, כי זה בעצם מידע פנימי. ה-TPS אוסף את הנתונים, ואז ברמת הארגון, ברמת העסק, ברמת הרשות, ברמת בית הספר. אז אפשר להפעיל את העיבוד ולהוציא החוצה את אותה אינפורמציה ספציפית, שתומכת בהחלטה, שמאפשרת לה להיות יעילה יותר, אפקטיבית יותר, איכותית יותר במגוון היבטים, תלוי במטרות שלכם, אופיר. עכשיו, אפשר להדגים את זה אפילו עם עולם קצת יותר קרוב אליכם, אני לא רוצה לקרוא לגמרי מהשקף, מקווה שאני לא משגע אתכם יותר מדי עם המעברים, הכל במחברת למי שרוצה, אבל אפשר לחשוב על זה ב... הרבה הקשרים גם מחוץ לארגון, למי שמתקשה להתחבר לזה. אני כתבתי במחברת את ההקשר של שירותי סטרימינג של מוזיקה. אני מדבר איתכם על אפל מיוזיק, על ספוטיפיי, דברים כאלה. שאתה לא ותגידו, שייקה, מה הקשר? הרי כל הדיון שלנו הוא בארגונים. אנחנו מדברים על משאבי אנוש, מדברים על ניהול, מה אתה מדבר איתי על אפליקציה? אז הרעיון הוא שלמי מביניכם, ואני לא אומר שזה כולם, שקשה לרגע להנחית. את האינפורמציה שאני אומר ברמת הארגון, כי הוא לא מיומן, או כי אין לו ניסיון עסקי, או דברים כאלה, בהחלט אפשר להוריד רמה את המושגים הללו, גם לרמת היוזר, גם לרמת המשתמש הפשוט, ואני אבהיר את זה. אם אני נכנס לאפל מיוזיק, ואני מחפש שירים, ואני מתחיל לשמוע שיר מסוים, מבחינתנו, ברמת ההגדרות הקורסיות הבסיסיות, לפלואו, לזרימה של המידע, מבוצעת בפעולה ב-TPS. את יודעת למה מהי שלנו? כי כל שיר שאת מפעילה, וכל לייק שאת עושה, וכל הרצה נוספת של השיר, הכל בסופו של יום נרשם, הכל בסופו של יום מתועד, לא כדי להפליל אותך שאת שומעת כל היום ליאור נרקיס. לא, לא באתי לשפוט אותך, מיידרינקס, אלא לטובת... ניתוח המידע בשלב הבא, כשיש לנו הרבה מאוד אינפורמציה כחברה על איך מתנהגים הלקוחות שלנו ואיזה שירים הם שומעים, אני יכול לייצר איזשהו עיבוד, איזשהו ניתוח, שיכול לעזור להם בשוטף לפעול יעיל יותר, אפקטיבי יותר, איך למשל, על ידי זה שמציפים ללקוח, מציפים למשתמש, את אותם פלייליסטים ארסוואטים יותר או פחות, שעל פניו יותר מתאימים לטעם שלו. אז זה לא בדיוק TPS, כי שם זה הרבה יותר מורכב מבחינת זיהוי דפוסים של טעמי משתמש, אבל כדי שנבין את הכיוון זה לגמרי בסדר להבין שגם כמשתמש, כל פעולה שאני עושה במערכת עסקית, אבל גם אישית, ברוב המקרים במערכת ממוחשבת, היא מתועדת, ודרך התיעוד קופצות לי הצעות. או המלצות, או מידע נוסף, או כמו שעדי אומרת, יש אלגוריתם, יש תהליך מאוד מתוחכם מאחורי הקלעים, שמאבד את האינפורמציה הזו, כדי להציע לך הצעות טובות יותר, ולתמוך אפילו בהחלטות שוטפות שאינן ניהוליות בהקשר הזה, כמו לאיזה שיר להאזין, הבא בתור. נייס, עכשיו רוצים לקחת עוד דוגמה נחמדה שאני מאוד אוהב? יאללה, אני שמן מאני, ואני מאוד אוהב וולט. כשאתה מזמין אוכל בוולט אופיר, אותו רעיון, מערכת EPS נכנסת לתוקף. זה כמובן הרבה יותר מתוחכם, כי עכשיו צריך לבדוק איזה מסעדה פתוחה, איזה סגורה, לבצע הצלבה, לקלוט את אמצעי התשלום, לתקשר עם השליח, אבל בסופו של יום כל תנועה, כל אבן דרך בתהליך הזה מתועדת. ועל בסיס זה אפשר להציע לך כל מיני פרומושנס, כל מיני קידומים, לבדוק מה שביעות הרצון, מה המשמעויות וכן הלאה. אז... גם ברמת היוזר, אם הרמה העסקית קצת קשה לי להבנה בהקשר הזה, וכל אחד בנוי אחרת ועם ניסיון עסקי אחר, זה לגמרי בסדר להגיד, אה, TPS קשור גם ברמה מסוימת, גם אם זה לא הקשר עסקי, לכל הפעילויות שאני מבצע באפליקציות היומיומיות שלי, ובהקשר הזה לחלקנו אולי זה עוזר, אוקיי? Okay? nicely done. עכשיו בואו נחזור לרגע לדבר היפה הזה, כמובן ציינתי את זה פה. מצוין. עכשיו, יש כאן עוד uh, כמה דוגמאות שאני לא בטוח שאני רוצה לעבור עליהן בצורה מייבשת מתוך המחברת, אבל אפשר בקטנה. למשל, um, ההקלטה הזו לא מבוצעת בדיוק אחרי השקת האייפון 15, אבל היא כן מבוצעת אחרי השקת Macbook Air M3. עכשיו, אני לא יודע אם הוא נהנה מביקושי C עדיין, אבל אני מצפה, מן הסתם, שכשאפל משיקה מוצר חדש, לא רק אבל בעיקר, היא צריכה להיערך ולנהל את האספקה בתנאים שהם מאוד מורכבים, בשלב הרכיבים וההרכבה במפעלים, לבדיקת התקינות וכל מערך ההפצה לרחבי העולם, בסדר? עכשיו, חברת אפל מקבלת בעיקרון את כל הנתונים, כמה הזמנות היו, מי התעניין במוצר, מאיזה אזור, איך שילמו והתיעוד המאוד מפורט הזה, בעליהום הגדול שיש לעיתים על מוצרי החברה, הוא תיעוד שהוא בסופו של יום ‫תיעוד TPSC. תיעוד של כל המידע כדי לאגור אותו, כדי להפיק ממנו את מירב הערך ואת תשתית הדאטה. כמובן שברמת הניהול בשלב הבא, מערכת MIS, מערכת ניהולית, תדע, לקחת את המידע הגולמי הזה ולבצע תהליך ניהולי רלוונטי. אוקיי, כמה קנו, כמה הזמינו, כמה יש במלאי, תוך כמה זמן תהיה הספקה. לקחת את הגלם הזה של המידע ולהוציא ממנו החוצה, גם לצד הלקוחות זה נכון, אבל גם לצד החברה מידע רלוונטי להסתמכות ולהיערכות. עכשיו, ספציפית כל הפעילות הזו שהיא מול הלקוח דווקא, היא פעילות סופר מעניינת מבחינתי, אתם יודעים? מרוב שהיא מעניינת, מרוב שהלקוחות הם נכס מרכזי בארגון והמידע שנאסף בתהליך ההתקשרות עמם הוא מרכזי והוא סוג של מכרה זהב לחברות בהרבה הקשרים, אז יש אפילו מערכת מאוד ספציפית שאפשר להתייחס אליה כאל סוג של MIS, היא לא בדיוק אבל בטרמינולוגיה שלנו זה קרוב, שהיא נקראת מערכת CRM. אולי חלקכם שמעתם עליה, היא מערכת לניהול קשרי לקוחות. במפגש הבא אנחנו נטחן את ה-CRM מכל הכיוונים, זו מערכת מאוד מרכזית שההתייחסות הטכנולוגית וההתפתחויות הטכנולוגיות בהקשרה די משנות את המפה שבאמצעותה אנחנו ניגשים ללקוחות, מתקשרים איתם וכן הלאה. מגניב. אבל הרעיון הבסיסי שאומר, גם כשחברה גדולה משיקה מוצר, בסופו של יום נאסף כל המידע הגולמי ומאפשר לה לתפעל בשוטף, לתפעל ברמת ניהול את התהליך שיאפשר למוצרים להגיע עליכם, זה מדהים. דבר אחד שהוא שאלה גדולה, ואני לא מצליח להבין דרך אגב, איך יכול להיות שמקבוק AirM2 יותר יקר בארץ ממקבוק AirM3, אין לי מושג. אנחנו נבדוק את זה בשיעור הבא. אבל זה בעצם אומר למה תגידו שזה מעניין אותי, תגידו תפסיק עם המקבוקים שי, כי מבחינתי, תחשבו על זה שנייה, אם מערכת יודעת שיצא מוצר חדש, שמן הסתם יותר מתעניינים בו וכן הלאה, איך יכול בכלל להיות מצב כזה, ואני לא אומר שזה ככה בכל החברות, אבל בחלק מהחברות, המוצר הישן עדיין ממשיך להיות יקר או אפילו יותר יקר. מבחינתי זה הזוי, מבחינתי זה מעיד על איזשהו תפקוד לקוי של המערכת ברמת האינפורמציה, ואולי זה משהו מאוד זמני שיסתנכרן בעתיד, אבל כשאני מסתכל על זה ברמה של דאטה זה מאוד מעניין אותי. אתם מבינים? זה חלק מהעניין פה של הבנה של מערכות מידע. זה לא עניין של איך בדיוק המערכת עובדת ולאיזה מסך אני הולך, אלא אם אני באמת מבין שמידע נוצר בארגון, מתועד בארגון, מנותח בארגון, אז כשאני מזהה כל מיני בעיות, בתמחור או באופן הפעולה של ארגונים, אני אומר, מה בדיוק קורה שם? זה מעניין, כי אני מסתכל על זה בכובע של אינפורמציה, לא רק בכובע של סתם תקלה. אוקיי, אז חזרה לעניין שי אמרת הרבה דברים, אתה יכול שנייה לתמצת את זה עוד פעם למי שאיבד אותך? בטח. TPS זו מערכת שמתעדת מידע, והשימוש בה בתיעוד המידע ויצירת המידע הבסיסי בארגון, היא הרבה יותר, הכל רשום אגב, היא הרבה יותר רחבה, מסתם מערכת קופה רושמת או סתם מערכת זימון תורים. היא כל מהלך שבמסגרתו מערכת המידע הארגונית, או אפילו האישית, עוברת תהליך של העברת מידע בין צדדים מבחינת התפקוד השוטף שלה, או של הארגון, או של הטרנזקציה עם לקוח, כדי להיערך לקבלת החלטות שוטפות טובות יותר, ואת זה עושים עם ה-MIS, בסדר? תיעוד וניתוח בסיסי לקבלת החלטות. הדבר המעניין הבא, אומר, אוקיי, אישה יש לנו עוד כמה דוגמאות שם? כן. אבל אני לא אעבור עליהן כדי לא לשעמם, אני רוצה שנספיק גם לתרגל. גם ככה אנחנו עייפים בשעות האלה. אל תדאגו, דוגמאות האלה בסדר. אז עכשיו אני עובר ל-ESS. כאן חפרתי לכם. על אותו דבר, בגדול. חזרתי על זה אה, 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 כדי לעטוף את זה במשפטים קצרים, במשפטים ארוכים. אס.ס. מערכת אס.ס היא ראשי תיבות של Executive Support System. שועדה השייקה. זו מערכת שמסייעת למנהלות ומנהלים, בדרך כלל בכירים, למרות שלא מחייב היום המערכות נגישות להרבה דרגים אם רוצים, באופן שבו הן יוצרות תוצרי מידע שעוזרים לתמוך בקבלת החלטות אסטרטגיות שמשפיעות על כלל הארגון לאורך זמן. עכשיו תבוא ותגיד לא הבנתי כלום, שי, ואני אומר סבבה. ESS הוא מורכב בגלל שני היבטים יקרים ויקרות שלי. קודם כל הוא מורכב כי אתה נותן פה עוד מערכת ניהולית, ואז לא ברור מה ההבדל בין זה לבין MIS. אבל המורכבות העיקרית ב-ESS, אתם יודעים ממה הם נובעים, אוריה? המורכבות נובעת מכך שבעוד שההחלטות שוטפות, MIS, מאוד קל לנו לדמיין. מה, זה קשה לדמיין חברה שרוצה לדעת כמה מלאי להזמין? לא. זה קשה לדעת חברה שרוצה לדעת מי המרצים הכי טובים שלה? לא. זה קשה לדעת מה בדיוק התורים שחסרים ואיזה רופאים הכי עמוסים? לא. זה הגיוני. ממש כאילו בשוטף, כל אחד לכיוון שלו, כמובן, חבר'ה. לעומת זאת, החלטות אסטרטגיות, עוד לפני שאני מבין ESS, אני טוען, אני חייב להבין מה זה החלטה אסטרטגית בכלל. ורובנו, כל אחד עם הניסיון שלו כמובן, אני לא מתיימר להכליל אתכם וכולי, חלקנו, אני אומר על עצמי, אנחנו בהרבה מקרים די רחוקים מהרמה הארגונית, בטח בארגון מאוד גדול, מהרמה שמקבלת את ההחלטות האסטרטגיות הללו. אז אנחנו יכולים להיות מנהלים בחברה, מנהלי משאבי אנוש, מנהלי מוצר ומנהלי פרויקט, אבל אנחנו לא נהיה אלו שקובעים. האם למשל, חברת רמי לוי, תתרחב או לא תתרחב ליפן, מיי? או האם יוחננוף יקנה או לא יקנה חברת תעופה כדי להרחיב את פעילותו העסקית? או אם אפל תמשיך לעבוד בשיתוף פעולה הדוק עם אינטל, או תפר את הברית המשמעותית איתה, מה שהיא עשתה דרך אגב, ותצא לדרך חדשה עם מאבדים משלה על כל הסיכונים והמשמעויות הכרוכים בכך. על פי רוב, אנחנו, ואני מדבר על עצמי כרגע, לא רוצה להכליל אתכם, לא נמצאים בצומת קבלת ההחלטות שבאה וקובעת לי מה בדיוק יהיה בחברה בראייה של שנים קדימה. אולי טלי ספציפית כן, אבל אני לא. וזהו אחד ממוקדי הקושי בהבנה של ESS, ולכן אני מבקש אתכם, חבר'ה, לפני שאני קופץ לרגע, שי, מה זה ESS, מה יהיה במבחן? קודם נבין מה טיבה. של החלטה אסטרטגית, החלטה שמשפיעה על הארגון כולו ולאורך זמן, ורק אז אני בא ומנסה לשייך, בדרך מסוימת, וזה לא פשוט, את פרופיל המידע הנדרש להחלטה זו, אוקיי? Okay? זה הכיוון שלי. עכשיו אני חוזר לשקופימוס, מחברת, ואני אומר. מערכת ESS, Executive Support System, Executive זו מנהל או מנהלת בחירה. כמו מי דרינקס. זוהי מערכת שמסייעת למנהלים בכירים, מנהלות בכירות, מנכ"לית, סמנכ"ל, בדרך של יצירת תוצרי מידע שאמורים כאמור לתמוך בקבלת החלטות אסטרטגיות לאורך זמן. שי, כבר קראת את זה. כן, אבל בואו נחזק את זה. המשמעות של החלטה אסטרטגית כאמור היא החלטה לטווח ארוך שיש לה איזושהי השפעה כלל ארגונית, ונתתי פה את הדוגמה הנחמדה של אפל, שעברה, וזה עובדתי, בשנת 2020, משימוש במעבדים למחשבים המבוססים על תוצרת אינטל, שיש לרובנו, למעבדים שהיא מעצבת, זה לא מייצרת, אבל דיזיינד ביי אפל, DM1. בעצם הייתה כאן, במקרה של אפל, שותפות ברית אסטרטגית עם יצרן מטורף בעוצמתו, אינטל, שנשברה. וזה, חבר'ה, שינוי אסטרטגי. עכשיו יצרו. אתם יכולים לבוא ולהגיד, שי, כעצור שנייה. מאוד יפה שאתה אומר לנו שזה שינוי אסטרטגי, אבל למה? שוב תחשבו על המשמעות. אתה לוקח את הספק של הרכיבים הכי גדול שלך, שהוא הכי מוכר בעולם, הכי מקובל בעולם, שכל המפתחים עובדים איתו, כולם כותבים תוכנות למעבדי x86, אינטל, ואתה פתאום אומר, לא, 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 עכשיו כולם, בגסות אני אומר, יסתגלו. למוצר שלי, לארכיטקטורה שלי, לעיצוב שלי, למגבלות שלי. חבר'ה, זה שינוי מאוד גדול. לשינוי הזה יש השלכות ארוכות טווח על איך יתפסו את החברה, על האם ועד כמה היא תצליח לפתח תוכנות, עד כמה היא תהיה תחרותית בשוק, מה יהיו הרווחים שלה לאורך זמן, כי עכשיו היא צריכה על פניו לשלם פחות על המעבדים האלו וכן הלאה. אז יש פה השפעה שהיא משמעותית על כלל הארגון. עכשיו, תבוא ותגידו, שייקה, מאוד נחמד שאתה אומר לי את זה, אבל תיאר לרגע מתרגל, איך במבחן אנחנו נדע אם החלטה מסוימת היא אסטרטגית או לא? אני לא מבין במעבדים. אתה לא יכול להגיד לי החלטה שינוי מעבד, ואני עכשיו, מאיפה לי לדעת אם היא אסטרטגית או לא, שייקוני. אז אני אבוא ואגיד דבר נחמד, שבשונה מהדיון הכללי שאנחנו מנסים לעשות, כי באמת, מכל הלב אני אומר לכם, אני יודע שאנחנו רוצים להצליח במבחן ואתם תצליחו בעזרת השם, אבל המטרה המרכזית היא לצאת מהקורס עם איזושהי פרספקטיבה של הבנה יותר רחבה של איך עובד עולם המידע הארגוני. ובהקשר הזה, בבחינה, כשאני בא לבדוק אתכם בתנאי לחץ זמן על מושגים בסיסיים, סביר להניח, never say never, אבל סביר להניח, שאני לא אתקיל אתכם, שאם אני ארצה לדחוף אתכם למסקנה, שיש כאן החלטה אסטרטגית משמעותית, אז אני אפמפם את זה במילים שמאוד דוחפות אתכם לשם, אני אספר לכם שזה משפיע על כלל רווחי החברה שנים קדימה, ויש לזה השלכה על כלל הלקוחות ועל האינטראקציה, את מבינה? זה לא יהיה בתחום האפור הזה שאני זורק עלייך משהו ואין לך מושג. אבל אנחנו כן צריכים להבין את זה, וטיפה לדון ולדוש במהות של התהליכים האלה, כדי להבין טוב יותר אחר כך את לב סוג המערכת. אוקיי. Okay. אז תחזור שנייה, תן, תן דוגמה אחרת, לא טוב לי הדוגמה, תוציא לי את הדוגמה, שי, אין בעיה. אז אני אתן לכם את הדוגמה של דן אביזרת. דן אביזרת אמר, תקשיב, שייקה, לא אהבתי את הדוגמה שלך, יותר מדי מתוחכמת, אני מעדיף דוגמה שונה, אני מעדיף דוגמה של קופות לשירות עצמי. מי, מה את אומרת? את גם אוהבת את הדוגמה של דן אביזרת, נכון? גם אני. למה הדוגמה הזו היא אולי החלטה אסטרטגית? כי אם אתה מכניס, שימו לב, לא קופה אחת, כמה, הרבה, קופות לשירות עצמי, אתה משנה עקרונית גם את המבנה של הסניף, עכשיו יש שטח גדול, אם אתם מכירים, של קופות לשירות עצמי, אתה משנה את מצבת העסקת כוח האדם, במיוחד הקופאיות, אתה משנה את האינטראקציה שלך עם לקוחות, יכולה להיות לזה השפעה חיובית מאוד, אולי שלילית מאוד, אבל זה שינוי, במיוחד אם אני מדבר שוב על כמה קופות וכחלק משינוי מקיף יותר של מערך ההתחשבנות, שהוא שינוי אסטרטגי. יש לו גם עלות גדולה, צריך לה, להשפיע או לייצר טכנולוגיה רלוונטית שתומכת וכל מה שקשור בזה. אגב, איזו תעשייה נוספת, יש הרבה אני יודע, אבל איזו תעשייה נוספת, הלכה מאוד חזק כמעט אני אומר לאקסטרים, על הקטע הזה של שינוי אסטרטגי, שמדבר על אוטומציה ועל מכונות ומחשבים וטכנולוגיה שמחליפה יחס אנושי. מוכר לכם? סתם ככה, אם קופץ לכם לראש מה שקופץ לי? בסדר. בבית מרקחת. בית מרקחת, נכון. מה עוד? תעשייה כזאת שממש, אני לפחות, אולי אתם לא תסכימו איתי, זה דיון. בשדה תעופה. תעופה. חבר'ה, מתחיל בבית. בנקים. בנקים. עכשיו, את צודקת, כן? אני לא שולל את מה שאמרת, אבל בחוויה האישית שלי, זו גם לא חוויה מדעית, אני גם בהיותי יחסית מבוגר, לא כמו כמוכם, אז אני זוכר את התקופה שבה זה היה בנק וחצי בית. קודם כל לא היית עובר בנק, גם היום פחות עוברים בנקים, אבל לא משנה. אבל שנית, היית מגיע לסניף פיזית, לבצע את רוב הפעולות, אם לא היית מגיע, היה לך או הייתה לך פקיד או פקידה שהיית מתקשר אליהם ישירות. אולי זה עדיין קיים, בסדר? אם אתם תכונים. אבל באופן כללי, לרוב הלקוחות, אנשים פשוטים, כמוני לפחות, ניצבת בפניהם חומה די גדולה של נקרא לזה רובוטים ובוטים לביצוע הפעולה. עכשיו, אני לא נגד זה, כן? זה לא תבינו אותי לא נכון. אני רק אומר, ברגע שבנק מסוים מחליט לבוא ולהחליף חלק גדול מהפעילות הסניפית שלו בפעילות דיגיטלית, אני טוען זה שינוי אסטרטגי. אתה לא יכול להגיד, לא, זה בקטנה, זה רק ישפיע על השבוע-שבועיים הקרובים, וזהו. אולי כן, מאי, במקרים מסוימים, אבל אני טוען שבמקרה הזה זה מאוד בולט שלא. עכשיו, אם אני מתחיל להבין דרך הדוגמאות, דרך הדיון שלנו, מהי החלטה אסטרטגית, סוף כל סוף אני יכול לחזור לרגע לדיון ולנסות לקבל תחושה בהיבט של מה בדיוק המערכת שעוזרת לקבל החלטות בהקשר הזה אמורה להציג לי, לפלוט לי, לאבד לי. וזה בעצם ההקשר של מערכת ESS. אז אני אומר, הואיל ו-ESS היא מערכת שאמורה לתמוך בכובענו בהחלטות אסטרטגיות והואיל, ולמערכת יש השפעה פוטנציאלית לפחות, משמעותית, על הארגון כולו ולאורך זמן, אז סוג האינפורמציה שיעזור לתמוך בקבלת ההחלטה הזו, הוא סוג של אינפורמציה שהוא הרבה יותר מורכב ומקיף. שימו לב, מערכת ESS שתומכת בהחלטות אסטרטגיות כאמור. מה שהיא מאפשרת זה או זו גישה לא רק לנתונים פנימיים כמו MIS, אלא גם לנתונים חיצוניים לפחות מסוימים, כמו נתוני שוק, כמו מתחרים. עכשיו לאט. קודם כל, לפני שאני ממשיך לשורה הבאה, נשאלת השאלה, שייקה, מאיפה לחברה נתונים חיצוניים? זו שאלה גדולה. לא כל חברה יכולה להגיע לכל נתון חיצוני. אבל יש נתונים חיצוניים שהם גלויים והם ברשות הציבור. למשל, חברה בהחלט יכולה להוציא נתונים פיננסיים מדוחות כספיים של חברה ציבורית. חברה ציבורית היא חברה שניירות הערך שלה נסחרים בבורסה, ולכן היא מחויבת לפרסם לציבור, ובאופן גלוי, נתונים פיננסיים. אז מערכת ESS יכולה, במקרים מסוימים, לשאוב נתונים גם מדוחות של מתחרים, ואז לאפשר לי לקבל או להסיק מסקנות יותר משמעותיות ברמה אסטרטגית, כי אני לא רק רואה איפה אני ביחס לעצמי, אלא אני רואה את עצמי ביחס למתחרים בהיבטים מסוימים. זה לא אומר ש-ESS יוכל לתת לכם הכל, חבר'ה. אתם בעולם כוח האדם יודעים. יש חשיבות מאוד גדולה לפרטיות, וסביר להניח שמערכת ESS, בתחום של ניהול אסטרטגי של כוח אדם, יהיה לה מאוד קשה לשלוף נתונים, מה זה קשה? גם לא חוקי, לשלוף נתונים המוגנים בפרטיות על שכר של עובדים בארגון אחר. אבל אולי, אולי מידע שוק, מידע מחקרי, שפורסם על ידי חטיבות מחקר של גופים מסוימים וכן הלאה, כן יכול להיכלל בתוך הדיווחים של מערכת ה-ESS, כדי לבוא ולהעריך איפה אני נמצא, באיזה שוק תחרותי, באיזו רמת אילוצים כלפי גיוס טלנטים, לפחות ברמה מסוימת, ולפחות ברמת מידע שהיא מעבר לרק לקחת את הנתונים מהארגון עצמו פנימה, בסדר? אז זה מה ש-ESS מנסה לעשות. עכשיו, אחת מהמורכבויות היא שאתה אומר אבל איך. אז שוב, אנחנו לא נכנסים לארכיטקטורה, ולממשקים API וכן הלאה, שמאפשרים לשלוף נתונים ממקורות אחרים חיצוניים לארגון. בואו נשאיר את הפן הטכני בחוץ. מבחינתנו, זו קופסה שחורה שאנחנו לא עוסקים בה בהקשר הזה, זה בכלל לא הפורטה שלי ולא החוזקה שלי בתור אנליסט ולא בתור מתכנת. אבל החשיבה הכללית וההבנה הכללית שאומרת, אני מצפה שבעידן המודרני מערכות ידעו לא רק להשתמש במידע מתוך הארגון, אלא גם במידע זמין חיצוני, כדי לתמוך בקבלת החלטה אסטרטגית יותר רחבה, זה סופר חשוב. זה במיוחד חשוב אגב, וגם מאוד נפוץ, כי למרות שזה לא ESS בכלל, בואו נבין את זה, אפילו כשאנחנו מדברים על ChatGPT, כן? או GEMINI. או co-pilot של מייקרוסופט, כל כלי ה-AI או בינה מלאכותית. אתה שואל אותם שאלה, מה הם יעשו? הם כבר לא, אנחנו לא בעידן הזה שהם בעצם ניזונים רק מהמידע שקיים ועליהם הם אומנו פנימה. לא. הם גם עושים חיפוש ברשת ויודעים לשלוף לכם גם מידע חיצוני למערכת ולסנטז אותו בצורה מתאימה כדי לתת לכם תשובות יותר טובות. זה חשוב. כי למרות שאנחנו לא מדברים כרגע על AI, על בינה מלאכותית ועל הכלים הרלוונטיים הללו לעיבוד שפה טבעית זה נקרא, עדיין החשיבה הזאת שאומרת, אנחנו כבר לא בעידן שמוגבל רק לארבע קירות של המידע שבתוך החברה הוא חשוב, כי הוא אחד מההיבטים שיוצרים את החשיבות ואת מכפיל הכוח והעוצמה של מערכות ESS, שיודעות לשלב גם מידע חיצוני במסגרת המידע שמגישים לקבלת החלטות על בסיס אסטרטגי. בואו נחזור לפה. אה, שי, אז הבנתי. אתה בעצם אומר, אם אני רוצה לקבל החלטה אסטרטגית, לא מדבר על החלטה אסטרטגית מה לאכול היום. ארגון בסדר גודל משמעותי, שייקוני. אתה צריך לשלב בצורה חכמה נתונים ממקורות מגוונים, מחקרי שוק, דוחות כספיים, פידבק מלקוחות, לתת ראייה יותר שלמה של הביצועים הכספיים ואיפה אני נמצא בזירה התחרותית שלי. עכשיו, אני רוצה מעבר ליופי מחברת, לדבר איתכם על ההקשר הזה במונחים של המשאב האנושי, אבל שוב, באופן פרטי. למה? כי לפעמים אחד מההיבטים... שאמרנו, מורכבים לנו להבנה, זה שאנחנו מתקשים להבין איך זה נראה בארגון, כי לא תמיד יש לנו פרספקטיבה, ואז המושג הוא פחות אה, מובן. אז אני אתן לכם רגע הקשר קצת אחר. במישור האישי, לא במישור הארגוני, נניח שאני שוקל הסבה מקצועית, בסדר? אני כרגע מורה, ואני שוקל הסבה לתעשיית ההייטק. זו מבחינתי, למרות שאני לא גוף עסקי אוריה, זו מבחינתי במרכאות, במישור האישי, החלטה אסטרטגית. למה? כי להתפטר מהמרכז האקדמי פרס וללכת לשים את יהבי על עולם ההייטק, זו כמובן החלטה שיש לה השפעה משמעותית, עם סיכונים וסיכויים מאוד גדולים, על המשך ההתפתחות המקצועית שלי שנים קדימה. ואם זה המצב, אז האם אני רוצה רק להסתכל פנימית על היכולות שלי ועל הניסיון שלי, או שאני רוצה גם שנייה אחת להסתכל החוצה, מה מצב השוק עכשיו, כמה מגייסים, מה המשכורות המקובלות בהייטק. לא יכול להיות שאני מקבל החלטה שיוצרת פיבוט, שיוצרת תנועה, שיוצרת שינוי מהותי בכיוון ההתפתחות שלי, מבלי שאני נתמך במידע רחב ככל הניתן בדבר מערך הסיכונים וההטבות שיכולים לנבוע מהשינוי, ואת זה חבר'ה עושים בין היתר גם על בסיס מידע חיצוני. ולכן ה-ESS הזה הוא כל כך חשוב וכל כך מובחן מה-MIS. אז אם הייתי אומר, MIS זה למשל לבוא ולהגיד, בוא נראה מה סקרי ההוראה שלי, אני מדבר בכוונה על המישור הפרטי, ואני אוציא דוח ניהולי מהמערכת, שאני אסתכל, אה, במבוא למערכות מידע במשאבי אנוש לא אהבו אותי, ובאקסל, במנהל עסקים אהבו אותי. אז בואו נבקש יותר קורסים באקסל שנה הבאה. זו למשל חשיבה של החלטה ניהולית במרכאות, במימד האישי, אבל החלטה ניהולית שוטפת, וזה יותר מתאים ל-MIS. אבל אם אני הולך, אני יודע שזה לא מערכת, אבל בגדול, לאיזשהו ייעוץ קריירה, ששולפים לי נתונים על היכולות שלי, על ההכשרה שלי, מה מציעים לי, מה המתחרים, מה ההזדמנויות שלי, איפה יש ירידי תעסוקה וכן הלאה, ומציפים הכל בפני במפה ברורה, ולפעמים אגב גם חזותית. איפה אתה היום, איפה אתה יכול להיות לירה, נכון? אז אני כבר מדבר בשפה של ESS בהקשר הזה, בסדר? עכשיו, עוד דבר שמאוד מאפיין בהקשר הזה, ESSים זה הדגש על ויזואליזציה ונתונים חזותיים. זאת אומרת, אם אתה מוציא רק דו"ח קטן במרכאות קטן, כן? על מכירות או על שביעות רצון לקוחות וכן הלאה, זה בגסות רבה מספרי וזהו. אבל אם אתה רוצה להוציא דוח שמסכם לך נתונים בצורה השוואתית ואסטרטגית, אז בהרבה מקרים יהיה לך מאוד קשה להבין את כל עומס הנתונים בצורה שהיא טבלה פשוטה. כאן נתתי דוגמה קטנה, דמיונית, אני מודה, אבל בחברה כמו אפל. אם יש מנהל או מנהלים בכירים שצורכים לעקוב שיטתי בצורה חכמה ומנותחת אחרי המכירות העולמיות בזמן אמת לצד מצב השווקים וכן הלאה, אז הפקה של דוחות, טבלאות כאלה, כן? מסורתיות, מידע קלאסי כזה, M.I.S.E. אחת לתקופה זה לא מספק. מה שכן נרצה זו מערכת ESS שתספק איזשהו לוח מכוונים ברור, דשבורד, שאשכרה משתנה בזמן אמת כמעט כמו במכונית, והוא יציג את אפשרויות המעקב והנתונים הללו. עכשיו, כדי להבין איך זה עובד, אנחנו נדבר הרבה על דשבורדים ועל KPI וכולי, שאנחנו נעסוק דווקא בבינה עסקית במערכות BI, אבל סתם ככה להראות לכם את הקטע. אני אראה לכם רגע, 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 זה יהיה קצת תרשים. מצחיק, שנייה אחת, נדביק את זה פה, אה אני רואה שאלה בצ'אט, כבר עונה. הנה, לא תמונה ברזולוציה להיט, אבל בהרבה מקרים, כשאנחנו מדברים על מערכות לניהול בכיר, אז אלו מערכות שיודעות להפיק את הנתונים בצורה שהיא מאוד חזותית, שמאפשרת עד כמה שהתרשים הזה מכוער או לא, התרשמות מהירה מהנתונים ביחס ליעדים, איפה נמצאים המקורות שדורשים את ההתערבות הניהולית וכן הלאה. בואו נראה. שט. גם בענף הרכב משתמשים בדשבורד. הילה, איזה נהדרת את. ענף הרכב, את מדברת על מוסקים? זה מעניין אותי. אה, לא, אני עבדתי בכל מוביל. והדשבורדים שם, בכל מוביל, הם דו, ממש ניהוליים כאלה, שאת רואה את הסטטיסטיקות שלכם וכל זה? אני לא ראיתי, אבל הם ניהולים כאלה. יפה, זה מדהים. <מנקל> יש לנו קורס, אגב, במרכז האקדמי, טוב, זה לא למשל, קורס שלם בוויזואליזציה. זה עולם די מטורף, והכלים שנוצרים בו היום הם פשוט, זה, זה העתיד בסופו של יום בניהול. אתה, אין לך כוח ואין לך זמן לעבוד על טבלאות. אוקיי. עכשיו, אני רוצה שאנחנו גם נספיק לתרגל, ואנחנו קצת עייפים, אתם לא, אני בן 40, ואני רוצה לעשות סיכום על התהליכים הללו, יש כאן עוד דוגמאות, הכל בסדר, אבל אני רוצה לעשות סיכום, ובעיקר לתרגל. התרגול גם מכין אותנו לסילה וכל זה, וגם עוזר להבין מה הבנו ומה לא. עכשיו, שימו לב, חבר'ה, יש לי הזדמנות מדהימה בשבילכם. אני יודע שאני אומר את זה הרבה, אבל תמיד אני דואג, לא לסטודנטים שמצליחים להקשיב ולשרוד איתי, אני דואג לאלו שהם חמודים כזה בסתר, נרדמים, עם ריר על קצה הכרית. בואו נראה אם אני מזהה פה במצלמות מישהו שהוא עם ריר על קצה הכרית. לא, בינתיים לא, אתם מאוד ייצוגיים, עדי. אז בסדר. אבל נניח שיש מישהו שהוא עם מצלמה סגורה והוא עם ריר על קצה הכרית. אומר, מה השי הזה? אומר לי, the, the TPS, my MIS, yes. מה, דבר לעניין, לא הבנתי מה הוא רוצה. באתי גם כן, הסילה הזאת, הזאתי, גמרה אותי הסילה, לא יודע מה זה הסילה הזה. אז יש לכם עדיין אפשרות לתקומה, יש אפשרות לגאולה, אם תקשיבו לי, כי עכשיו, חוץ ממה שאמרנו, שהוא כמובן חשוב, ואמרתי אותו מכל ליבי, אני אנסה לתמצת למטרת קשי הקשב החמורים ביותר. את המידע החשוב ביותר לגבי ההבחנה בין המערכות, ואני אעשה זאת בשני כלים, בכלי מילולי ובכלי טבלאי, אז בואו איתי, היו חזקים. הלאה. אז מה, מה ההבדל בין המערכות, שי, אתה יכול לסכם לי רגע? כן. מערכת TPS, בגסות מה היא עושה? עוסקת בעסקאות עצמן, בתיעודים השוטפים עצמם. היא מתעדת מכירות, כניסות ויציאות למלאי, פעולות. שגרתיות שקורות כל הזמן ובאופן מפורט. אבל למה זה חשוב? בשביל מה צריך את זה? כי מעבר לחשיבות של תיעוד מידע לכל ברור נדרש, זה גם ברמת הניהול הבסיס הייעודי של אינפורמציה ל-MIS. אם אין מידע שוטף, אין אפשרות לעבד אותו. ולייצר באמצעותו בסיס להחלטות שוטפות, וכמובן שיש לזה משמעות גם ל-ESS, להחלטות ארוכות טווח. עכשיו, בכל מקרה, מערכת ה-MIS, מה היא עושה? היא לוקחת את המידע שאגר או יצר TPS, ואז היא עושה עיבוד. שו אתה עיבוד, שי! עיבוד הכוונה היא חישובים, ניתוחים, היא מפעילה פעולות שהופכות את ה... הספסוף של המידע הגולמי המאוד גדול הזה לדיווח תמציתי, מוכוון מטרה, שיש לו משמעות, שעוזר לקבל החלטות. תן דוגמה, שי. נניח ה-TPS מתעד את כל המכירות? ה-MS יבוא ויוציא מידע על הפריטים הכי נמכרים. זה יעזור לדעת, למשל, בהחלטה ניהולית שוטפת, איפה לעשות מבצעים. אה, יעני, הוא לוקח את המידע, אומר, אני רוצה ככה וככה, אל תיתן לי את הכול. תן לי את מה אני צריך, ככה יפה, אני מקבל החלטה. כן? נראה לי הבנתי את ה-M-S הזה. עכשיו, למי שתוהה למה אני עושה את המבטא הזה, חלילה זה לא מכוון לאף אחד בעולם הזה, זה פשוט האנשים שאיתם גדלתי, ואני נשען על הילדות. אוקיי. ומה זה ה-S הזה, אסה, אמרת? מי זה, אסה? מה זה ה-S מלא אסים האלה? או. אז אתה באמת צודק שכשמדברים על ניהול, יש קצת ריג. כי יש את ההחלטות שאתה מקבל כל הזמן, אחי, אתה רוצה לדעת מה להזמין, כמה להזמין, מה לאכול, איך לשלם, החלטות שוטפות. ולפעמים בפני עסק או ארגון ניצבות החלטות שהן יותר משמעותיות בראי הפעילות כולה. מערכת ESS עוזרת בזה. כן, שי, אבל מה הקשר? איך זה כאילו במציאות? מה, מה לעזור? איך לעזור? או. זה נכון שמערכת ESS הרבה יותר קשה להמחיש. כי אנחנו לא באמת מבינים לעומק החלטות אסטרטגיות בארגונים וממה הן מושפעות, אבל רק תחשוב על עצמך, אדם יקר, שכשאתה רוצה לעשות שינוי גדול בחיים, אתה מתייעץ גם עם מידע חיצוני. ובאופן דומה, מערכת אס מסוגלת לנקז ולרכז גם מידע נוסף. יעני, yeah, לא רק מה שבחברה, מסתכלים יעני yeah, החוצה? על מי מסתכל? על מתחרים. על נתח שוק, על סביבה כלכלית, הכל תלוי בסוג הפעילות שעבורה מקבלים את ההחלטה, ואז אפשר לקבל החלטה יותר מלאה ברמת ניהול בכיר. אה, ah, יעני, אתה אומר, המנהל צריך לדעת, כי הוא מנהל יעני בכיר, לא רק מה קרה בחברה, הוא אומר, זה המחר ככה, זה עשה ככה, השוק ככה, תקבל החלטה יותר טובה. כן, יפה מאוד. אז זה בגדול העניין. טוב, נראה לי הבנתי, אבל תן לי את זה, זה באיזה טבלה יפה, משהו ככה, שאני יכול להסתכל בערב, לשים על הקיר, לא, יש כאן מלא מילים, זה הרבה אותיות, אני לא מכיר הרבה אותיות. אין בעיה. אז יש לנו כאן גם עוד תהליך אחד קטן, חפירה אחרונה לפני התרגול, במיוחד בשבילך. מערכת EPS, אגב, התמצות הזה הוא לא מכיל את כל, כל, כל המידע, אבל הוא עושה סדר על הדברים העיקריים, שאם אני באמת מבין אותם, אני כנראה אסתדר. TPS מסוגלת לקלוט נתונים, לבצע בקרה שהם תקינים ולעקוב אחריהם, אפשר לשלוף נתונים בצורה מפורטת, כמו להוציא העתק חשבונית, ויש לזה הרבה דוגמאות. קופה רושמת בסופר, מערכת הזמנות, ניהול תורים, כניסה ויציאה, ראש בבנקים וכן הלאה. מערכת MIS משתמשת בנתוני TPS שנקלטים ברמה הפנימית מוציאה דוחות או סיכומים לפי הצרכים הרלוונטיים, ובכך מסייעת לקבלת החלטות שוטפות. דוגמאות למערכות או לרכיבי מערכת מסוג MIS זו מערכת או מסקים במערכת קיימת לניהול מלאי, לניהול כוח אדם, לניהול אספקה עם דוחות מוצרים, ניהול תקציבים ודוחות כספיים, וכן הלאה. מערכת ESS נבדלת מ-MIS, קודם כל בכך שהיא מסייעת להחלטות אסטרטגיות ולא שוטפות, ומעבר לכך שכדי לתמוך בהחלטות האסטרטגיות ולאו דווקא השוטפות, היא משתמשת גם בנתונים פנימיים מה-TPS ועיבודים של MIS, היא גם מציגה אותם בצורה תמציתית, סליחה, וגם בנתונים חיצוניים, היא מציגה אותם בצורה תמציתית וברורה, למשל תוך כדי שימוש בגרפים או אמצעים אחרים שעוזרים מאוד להבין נתונים שמוצגים בהיקפים מאוד גדולים או עם השוואתיות מאוד מורכבת. כפי שאמרנו, תומך בהחלטות אסטרטגיות, ולדוגמאות ראינו. דשבורד היא מערכת שמציגה נתונים שלנו מול המתחרים ברמת ההנהלה, וכן הלאה. יופי, שי, איזה כיף לנו, ממש כיף, ממש כאילו מדהים. מה, מה עוד אתה רוצה להגיד לנו באמצע הלילה? או. כדי לוודא שאנחנו ערוכים לאתגר הבא, מה שאנחנו רוצים לעשות עכשיו זה בעיקר לוודא הבנה. ובכדי לוודא הבנה, הדרך הטובה ביותר לעשות זאת היא באמצעות קוויז. אני הכנתי לכם פה, בתוך המערכת היפה שלנו, זום. הכנתי פול, נקרא פול. אתם יודעים מה זה פול? פול זה סקר, פול. I want to make a pole. בסדר? והסקר הזה הוא בעצם כעין בוחן קטן, שבו אני שואל כמה שאלות קטנות על MIS, TPS, ESS וההבחנה ביניהם. לפי התשובות שלכם, זה לא שאלון ארוך, 4-5 שאלות, משהו כזה, אנחנו נראה מה הבנו מתוך המושגים שחפרתי עליהם, ומה אפשר לשפר. אז בואו אנחנו נראה מה קורה, ועם זה אנחנו נעבוד. אני עושה פאוזה על ההקלטה לרגע. כי זה דבר שאתם תעבדו עליו בשקט ואני לא רוצה שההקלטה סתם תהיה ארוכה בזמן ההמתנה, תזכירו לי להחזיר את ההקלטה אחר כך כשנפתור. ואומנם מי שבבית לא יכל להשתתף מבחינת מי שצופה בהקלטה בקוויז, אבל אנחנו נעבור עליו עכשיו ביחד, ואתם מוזמנים, מי שצופה בהקלטה, לעצור לאחר כל שאלה את ההקלטה, לנסות לפתור בעצמו ואז ללחוץ פליי. זה החלופה הכי טובה שיש לנו. אז הנה שאלה אחת. אינסה נתבקשה על ידי המנהלת להוציא דוח. מה הדוח הזה מפרט? הוא מפרט את הפריטים, אבל לא את כולם, זה לא ליסט רגיל, רק הפריטים שנמכרים בהיקף הגבוה ביותר, או נמכרו יותר נכון להגיד בעברית, בחודש האחרון, בכדי להחליט על מבצע שיהיה תקף בחודש הבא. או, ואז שואלים מאיפה נשלף הדוח. עכשיו, זה קצת מבלבל, כי ESS נשמע לי שזה בטוח לא. אין כאן החלטה אסטרטגית, ארוכת טווח, על כלל הארגון וכן הלאה. יש כאן משהו מאוד נקודתי, לקבל החלטה שוטפת על מבצע לטווח קצר. לכאורה תבואו ותגידו, שייקה, זה כולה דוח פריטים, זה יכול להיות מ-TPS. זה נכון, אבל בטרמינולוגיה שאנחנו עובדים איתה, חבר'ה, TPS, היא בפני עצמה, היא לא מערכת או לא רכיב שתומך בקבלת החלטות. מבחינתנו מאוד סביר להניח שהנתונים הללו נאספו ב-TPS, אבל היכולת להוציא דוח ספציפי שתומך בהחלטה ספציפית על מבצעים ונותן סוג מסוים של מידע, לא פירוט של מידע, שעוזר לקבל את ההחלטה הזו, מבחינתנו, זה MISC, בסדר? כשאנחנו נרצה לדחוף אתכם, בטרמינולוגיה הקורסית, אני יודע שבמציאות יש הרבה מערכות משולבות, כשנרצה לדחוף אתכם לעולם של TPS, הדגש בתיאור האירוע יהיה על תיעוד נתונים, ולא על היכולת לייצר דיווחים לקבלת החלטות שוטפות, בסדר? אז זה בגדול, כמובן חפרתי הרבה כהרגלי, אבל זה התהליך, בסדר? כי זה קבלת החלטה, והיא שוטפת, אין כאן דגש על התיעוד עצמו, אלא על תוצר שעוזר לקבל החלטה ניהולית. Okay. אבל אגב, אני מאוד מבסוט עליכם שלפחות לדעתי אף אחד לא סימן אס אס, שזה מצוין לי. Okay. ה-TPS וה-MAS הם לפעמים קצת קרובים, זה מבלבל. שאלה שתיים בשאלה שתיים גם אחוז התשובות הנכונות היה פנטסטי. עדי מזר היא מנהלת חשבונות בחירה. בכל חודש מה היא עושה? צ ק, צ ק, צ ק, צ ק. מקלידה את נתוני החשבוניות והקבלות למערכת. תגידו לי אגב אם ההמחשה שלי עוזרת, אם לא אני אפסיק, אבל אני, אתם רואים איך אני מקליד, זה מדהים, זה מאוד עוזר להבין. עכשיו, למה היא עושה את זה? כדי לאפשר תיעוד נאות של העסקאות, לפי הוראות ניהול ספרים של רשות המיסים. בקיצור חפרו לי, אבל בתכלס היא מתעדת הכל בצורה מדויקת במערכת, כמו שצריך. ייצרו. ברגע שהדגש כאן הוא על תיעוד, מסודר כמו שצריך, אז בהגדרה אני עובד על מה? על מערכת TPS. הבעיה היא שזה לא נגמר פה. אני ממשיך לקרוא ורואה שהמערכת גם מאפשרת לי להוציא דוחות ניהוליים. רגע, אמרת דוחות ניהוליים אז זה לא TPSI. או, אבל כן אמרתי שיש תיעוד נתונים. מה זה אומר? שזה מקרה של מערכת משולבת. בהרבה מקרים, בטח בעידן המודרני, מערכות שיודעות לקלוט נתונים, יודעות גם להוציא פלטים, דוחות ניהוליים. במקרה כזה נאמר שהמערכת היא משולבת. היא כוללת גם רכיב של TPS שיודע לקלוט את הנתונים, וגם רכיב של MIS שיודע לפלוט דוחות. כמובן, זה TPS עם MIS, עם מערכת ניהולית שוטפת ולא מערכת ניהולית אסטרטגית לניהול בכיר, כי סוגי הדוחות כאן הם לגבי היקפי מלאי, פריטים נמכרים וכן הלאה, ולא איזשהו מידע משולב, מתוחכם, גרפי, חוצה ארגון, לקבלת החלטה אסטרטגית, אוקיי? Okay? אז זה TPS עם MIS, כי זה גם וגם. שאלה שלוש, זו שאלה אמיתית על סניר. מי שמכיר את שניר, סטודנטית מקסימה, מקבוצת הבוקר, והיא אומרת כך: "שניר ברמי בעם היא חברה העוסקת במכירה של דגים משומרים". למי שתוהה, דקה אחת אני חייב להראות לכם את זה, כי אחרת זה יפגום לכם ביכולת להבין את השאלה, במיוחד לחבר'ה בבית. הנה, אתם רואים? זו שניר, מה היא מוכרת? דג משומר, אוקיי? Okay? תגידו לי אם התמונה הזו עזרה לכם להבין את הסיטואציה טוב יותר. עכשיו, לאחרונה, החברה של שניר שוקלת להתפתח לתחום המסעדנות. כלומר, רוצה לפתוח רשת מסעדות. ואז מה היא עשתה? אני אספר לך. היא השתמשה במערכת משוכללת שרכשה, והמערכת הזו ידעה לנתח את היקף המכירות שלה בתחום הקיים, בתחום של השימורים של הדגים, אבל... היא שילבה גם נתונים באזור הפעילות המרכזי והמתוכנן ממקורות חיצוניים. כלומר, רגע, איפה אני עובדת? מה נתח השוק שלי? מה ההזדמנויות בשוק הזה? ממקורות חיצוניים, כולל גישה למאגרים בתשלום. שילמה כסף, כי המערכת גם יודעת, יש סאבסקריפשן למידע חיצוני. ו... המערכת ידעה גם לפלוט לדיווחים גרפיים, כנראה מהשילוב של המידע הפנימי, מידע החיצוני וכולי, ומה הגרפים האלה עזרו להבין, חבר'ה? מהן המגמות? מה צפוי להיות? מה סיכויי ההצלחה בשוק המסעדנות בתחומים שבהם היא רוצה לפעול? אז רגע, רגע, תעצור. תחום פעילות חדש לגמרי, החלטה אסטרטגית. שילוב מידע, פנימי וחיצוני, בדגש על המחשות גרפיות כי הנתונים הם מורכבים והשוואתיים. כל אלה, רבותיי, דוחפים אותי מאוד, לא, לא כמו שרבים סברו, לא למערכת נקניקטה, אין מערכת נקניקטה באמת, זה סתם מילה, אלא מערכת ESS בהגדרה. בסדר? אני ארשום את זה פה, אני רואה ש... אה, כתבתי את התשובה אבל הסתרתי אותה. כמובן, אם אני ממהר, אתם אומרים לי, ובכיף, אבל זה הדיון שלנו. שאלה ארבע אומרת, טוב, שאלה ארבע הייתה שאלה קלה יחסית, מערכת שמסייעת לקבלת החלטות אסטרטגיות, איזו מערכת זו? ידעתי שתגיעו לשאלה הזו עייפים, אמרתי, ניתן איזה שאלת מתנה. החלטות אסטרטגיות, ESS, זה הדיון. אז פה אני אפילו לא מרחיב את הדיבור. ואז הייתה את השאלה המיוחדת שכתבתי במיוחד למענכם, שלא תגידו שאני רק ממחזר נתונים על הקבוצה שלכם. אני לקחתי ספציפית את הנציגה שלנו, טלי קופמן, ואמרתי, טלי, את עכשיו אחראית על הקידום של המרצים. טלי אמרה, yeah man, I am the head of operations here in Paris. שלונק שייקה, ככה את אומרת לי, נכון? yeah. אוקיי. Okay. ואז היא אמרה, רגע, איזה דוח היא רוצה בתור מנהלת? זה דוח שעוזר לקדם מרצים, אוקיי, אולי זה אסטרטגי? לאט. ומה הוא עושה תכלס? הוא מסנן ומוציא פשוט את הנתונים של המרצים הטובים ביותר, דוח מרוכז, לפי הפרמטרים שהגדירה. כלומר, תוציא לי רק נתונים על המרצים שיש להם ותק ככה וככה, וסקר הוראה ככה וככה, וכן הלאה. דוח ניהולי, אבל רגע, האם יש כאן עוד שילוב מידע אסטרטגי, משהו? בואו נראה. המידע עליו מתבססת המערכת, הוא נתוני סקר הוראה פנימי, שהועבר לכלל הסטודנטים. אז רגע. כמובן שמדובר פה אופס. כמובן שטלי משתמשת בדוח ניהולי. נקודה פסיק. מקווה שזה בסדר. המטרה היא לקבל החלטה, החלטה ניהולית בדבר קידום ארצים. מעולה. לכן מערכת TPS בפני עצמה יורדת מהפרק. נכון שיש כאן התבססות על TPS, אבל כל MIS מבוסס על הזנה קודמת מ-TPS, לפחות מבחינתנו. יופי, אין כאן דגש על עצם התיעוד, אלא על המערכת שתפיק את אותו דוח ניהולי. יופי. נשאלת השאלה, האם ההחלטה שורה ל-ESS או ל-MIS. ובהקשר הזה אנחנו אומרים, הואיל והדגש על מידע פנימי ללא הצגות גרפיות, ללא שילוב מידע חיצוני, ואין כאן, לדעתי, אתם יכולים כמובן לחלוק עליי על דגש אסטרטגי. עכשיו, מה זאת אומרת אין דגש אסטרטגי? כלומר, באופן כללי אפשר תמיד להתווכח. יכול להיות שכל החלטה היא אסטרטגית, יכול להיות שגם להזמין מלאי במקרה מסוים זה אסטרטגי. אבל בדרך כלל בקורס שלנו, כשאני ארצה לדחוף אתכם, בגלל שאלו שאלות מוגדרות ודיכוטומיות, וצריכה להיות להן תשובה אחת, כשאני ארצה לדחוף אתכם לעולם של החלטה אסטרטגית, אז אני אבהיר את זה. זה יהיה שינוי מאוד משמעותי וכן הלאה. כאן זה קידום, אני לא יודע אם אתם מכירים, אבל קידום של מרצים זה בסך הכל לעלות בדרגה. הוא כרגע מרצה, הוא יהפוך להיות מרצה בכיר. הוא כרגע מורה, הוא יהפוך להיות מדריך בכיר וכן הלאה. שינוי כזה הוא שינוי שאני לא מתייחס אליו בקלות ראש, אבל הוא לא אסטרטגי, עם השפעה כלל-ארגונית. אלא יותר השפעה מקומית על המרצים המקודמים. לאור כל אלו, נטיית ליבי היא לסווג את המערכת הזו ל-MIS. וואו, זה היה כיף שייקוני. יש לך עוד כאלה? לא, מספיק לנו ליום אחד. למעשה, בשלב הזה, אנחנו כבר די חזקים. אנחנו כבר מבינים בשלב הזה שמידע קיים בכל מקום, בכל ארגון, ואנחנו יודעים שהוא מיועד למגוון דרגים מרמת הביצוע והתיעוד, להחלטות שוטפות ולתכנון אסטרטגי. בהמשך דרכנו אנחנו נלמד לא רק על MIS, TPS ו-ESS, אלא גם על מערכות ליבה החל מהשיעור הבא, יהיה לנו מאוד כיף. אנחנו נדבר על מערכות שהן מנתחות מידע שקשור לקשרי לקוחות, נדבר על מערכות מדהימות, מגניבות ממש, שמדברות על ניהול תהליכים ארגוניים במובן הרחב, ואז נעבור גם להיבטים יותר מתקדמים במישור העסקי ולהתפתחויות טכנולוגיות אחרונות. אז אם שרדתם עד עכשיו, מי אתם שלא תבואו לשיעור הבא? אז אם יש לכם משהו מוקלט שאתם רוצים להגיד, אתם מוזמנים. אם לא, אז אנחנו את המפגש הזה ברמתו המוקלטת נעצור כאן. אני רוצה להודות במידה רבה לצופים בבית, במידה משמעותית לקאופמנים באולפן, שלכם עם שכר ערב נעים ושבוע שקט, נטול בלאגן. הנה, תאלוף, יאללה ביי. <laughs> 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 תודה רבה, ביי. תודה רבה, טוב חברים, אני פה. תיקח <laughs> את אני... הבולונים, <laughs> נכון?